פרשת בשלח, פרשת השירה, אז ישיר. הזוהר אומר, אז ישיר. כתוב לשון עתיד, היה צריך לומר שר. מכאן למדנו שהצדיקים הראשונים, אף על פי שעלו ונסתלקו בצרור החיים, עתידים כולם לעמוד לתחייה ולומר שירה זו. הלשון עתיד, ונאמר, אז ישיר משה. זאת אומרת, לעתיד לבוא, משה ישיר גם כן את השירה הזאת, כמו השירה שהוא שר על הים. רבי שמעון אמר, מביא פסוק נוסף. יוסיף השם שינית ידו לקנות את שער עמו. מי זה שער עמו? לקנות, ככתוב, השם קנה נראשית דרכו, שער עמו אלו הצדיקים שנקראים שער, שעושים עצמם שיריים, ועליהם העולם מתקיים. אז יוסיף השם שינית לקנות עוד פעם, כמו שהשם קנה נראשית דרכו, כך יוסיף השם לקנות עוד פעם, למדנו עתיד משה לומר שירה על עתיד לבוא. ככתוב, כי מי צאתך מארץ מצרים, ערינו נפלאות. גם כאן יש לדייק מהפסוק. כתוב ערינו. היה צריך ללכות טוב הרקע. ולמה זה ערינו את מי? אלא ערינו, הכוונה את מי שהיה אז, כי מי צאתך מארץ מצרים. עוד פעם, ערינו נפלאות. מביא פסוק נוסף, ערינו בישר אלוקים, ערינו נפלאות. ממשיך הזוהר ואומר, כל מי שאומר שירה זו בכל יום, הוא מכוון בה, ויזכה לאומרה לעתיד לבוא. שיש בעבר, ויש בעולם הבא, ויש בה קשרי אמונה, ויש בה מלך המשיח, ונתלים בה כל התשבחות האחרות שאומרים העליונים והתחתונים. כלומר, השירה הזאת מיוחדת, מיוחדת במעלתה, בערכה. מי שאומר את השירה הזאת, והאמירה הזאת היא פועלת, הוא יזכה לאומרה לעתיד לבוא. ממשיך הזוהר ואומר, ואז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לשם, ויאמרו לאמור. מה זה ויאמרו לאמור? המים, ויאמרו לאמור. לאמור לדורי דורות. בשביל שלא ישכח מהם לעולמים. כל מי ש... עוד פעם הוא חוזר, כל מי שזוכה לשירה הזו בעולם הזה, זוכה ב... לא בעולם הבא. וזוכה לשבח בימות המשיח, בשמחה של כנסת ישראל והקדוש ברוך הוא. שכתוב, לאמור, לאמור בזמן ההוא, לאמור בארץ הקדושה, בזמן שישראל בארץ, לאמור בגלות, לאמור בגאולה, לאמור בעולם הבא. ממשיך עוד בדברי הזוהר. את השירה הזאת, למה? למה לשון נקבה? למה לא את השיר הזה? אומר הזוהר, שיר היה צריך לאמור. אלא משה ובני ישראל שרו את השירה של כנסת ישראל, שהיא שרה לקדוש ברוך הוא. זה לא אמירה פרטית כאילו, שמשה ובני ישראל, אלא כלל כנסת ישראל, היא עומדת כביכול לפני ריבונו של עולם ושרה את השירה הזאת, הם שרים את שירתה של כנסת ישראל. והשירה ממשיכה, עוזיב וזמרת יהוה וילושוע, זה אלי וענווהו, אלוקי אביו ארום ממנו. כל ישראל ראו את השיר, ראו, זה, הצביעו באצבע, ראו כביכול את ריבונו של עולם ואמרו, זה אלי וענווהו. כל ישראל ראו הופעת השם על הים כביכול,
הראו באצבע, זה אלי, מה שלא ראה יחזקאל הנביא. ואפילו דברים שבימי עמם ראו ושיבחו לקדוש ברוך הוא, וכולם אמרו זה אלי. המדרש, אני מסיף כאן דברי המדרש, המדרש אומר, זה אלי, בואו ראה כמה גדולים יורדי הים, יורדי הים הכוונה אלה שלא יורדי הים בכלל, אלא הישראל שהיו, עמדו על יד הים וראו את קריאת ים סוף. משה, כמה נתחנן הרי נינה את כבודיך. משה ביקש מהקדוש ברוך הוא, הרי נינה את כבודיך. ולבסוף הראה לו בסימן, והיה בעוברי וכולי, ויסרתי כפיי וראית את אחוריי ופניי לא הראו. זאת אומרת, משה מבקש לראות כביכול, לראות את כבוד השם, זה לא כל כך קל לנתן לו. ויורדי הים, כל אחד מראה באצבע, זה אלי. זאת אומרת, מדרגתם של עומדים בקריאת ים סוף ורואים את הנס הגדול הזה, רואים את קריאת ים סוף, הם בעצם כביכול רואים את יד השם הגדולה, כאילו במדרגה יותר גדולה ממה שמשה. אפשר להסביר את הדבר הזה. אז הוא ממשיך ואומר, ולעתיד לבוא, אומרים פעמיים, שנאמר ביום ההוא, ואמר ביום ההוא, הנה אלוקינו זה, קיווינו לו. הנה אלוקינו זה, קיווינו לו, ויושענו, זה השם, קיווינו לו. פעמיים יגידו, זה השם, הנה אלוקינו זה, זה השם, קיווינו לו, ונגיד לו ונשמחה בישועתו. כלומר, לעתיד לבוא, עתידים ישראל, כביכול לראות את ההופעה האלוקית בצורה עוד יותר גדולה, כפולה, ממה שראו ישראל על הים. ועל הים זה היה שיא. אז צריכים להסביר את הדברים. מה, משה ראה, ראינו, הוא ראה פחות מיורדי הים. המעמד הזה של קריאת ים סוף, שחזל אומרים שאפילו עוברים שבמי עמם, הם גם כן שרו את השירה הזאת, הם גם ראו, עוברים רואים, תינוקות רואים, יכולים להצביע כביכול ולהגיד, זה אלי וענווהו. הכוונה כאן עמוקה מאוד מאוד. זאת אומרת, הראייה הייתה כאן פנימית, נשמתית, ראייה שבכוח. הראייה הסגולית. כאן התגלתה הסגולה הפנים-פנימית שבישראל. ישראל, הטבע הפנים-פנימי שלהם, הנשמה האלוקית שלהם, דבוקה מריבונו של עולם. כשהיא מתלבשת בגוף, אז הגוף הוא מסך שמסתיר את ראיית הנשמה, ועניינו של האדם מגלות את נשמתו ולהוציא אותה מן הכוח אל הפועל, וזה תהליכים רבים, שלבים שלבים של גילוי. ובמעמד הזה של קריאת ים סוף, אז הייתה כאן איזו הופעה פנימית שהנשמה דבקה ברבי אלוקיה. רואה את הקדוש ברוך הוא. כביכול מבחינה מסוימת לא היה כאן הבדל בין גדולים לקטנים, בין עוברים לגדולים, ובין הגדולים יש הרבה מדרגות, חכמים ויותר חכמים, מדרגות, מדרגות, מדרגות. אבל היה משהו פנימי שהוא משותף לכולם. זה השורש הנשמתי, הטבעי, העצמי הזה. זה היה מעמד גדול מיוחד במינו, חד פעמי במשך כל הדורות במובן מסוים. אבל יכול להיות שהיה כאן שתי ראיות. מה שראתה שפחה על הים לא ראה יחזקאל בן בוזי. יחזקאל ראה מעשה מרכבה. יחזקאל נפתחו השמיים והוא רואה מראות אלוקים. והוא רואה כביכול, צבא השמיים כביכול רואה הופעה אלוקית, כיסא
השם רואה מרכבה, מעשה מרכבה. מה שראה יחזקאל בן בוזי, שפחה על הים ראתה יותר מזה. מה שראתה שפחה על הים לא ראה יחזקאל בן בוזי. והכוונה, אפשר להבין את זה בשני מובנים. אפשר להבין כמו שאמרנו, עוברים שגם עוברים ראו, אז גם השפחה ראתה. וכולם ראו מראה מאוד מאוד, ונדבקו ברבונו שלם. ואפשר להגיד, שהכוונה של חז"ל, מה שראתה שפחה על הים, לא ראה יחזקאל בן בוזי, השפחה ראתה יותר מחזקאל. מי שלא שפחה, ראתה עוד יותר. מדרגות, מדרגות, כל אחד לפי מדרגתו ראה. והמינימום שבמינימום, אפילו שפחה על הים, היא ראתה יותר מאשר יחזקאל. ומי שתלמידי חכמים, אנשים גדולי ישראל, הם ראו יותר, יותר ויותר ויותר. אז היה כאן שתי ראיות. ראייה אחת שכלית, שאז זה תלוי כל אחד במדרגה של ההכרה שלו וההשגות שלו, וראייה אחת פנים פנימית טבעית, הטבע הפנים פנימי של ישראל. זה השורש, זה שורש האמונה. שכל עניינה של האמונה, של אמונת ישראל, היא מתחילה לא מהשגות שכליות, לא מהבנות של התבוננויות, משהו הרבה יותר עמוק, משהו פנים פנימי. כל התפקיד של האמונה, כל עניינה של האמונה, זה לגלות בעצם את הטבע הפנימי שיש לנו, את הטבע האלוקי שטמון בעם ישראל, שזה טבע אבסולוטי, טבע מוחלט, טבע של דבקות בריבונו של עולם, אוהבי השם, דבקים בריבונו של עולם. ואת הטבע הזה הוא כאילו הציץ והופיע במעמד הזה של קריאת ים סוף. ולעתיד לבוא, אז יאמרו פעמיים. ואמר ביום ההוא, זה אלוקינו, קיווינו לו ויושענו, נשים לב לפסוק. אלוקינו, מדרגה אחת של שם שמיים. ואמר ביום ההוא, זה אלוקינו, קיווינו לו ויושענו. אחר כך יגידו עוד פעם, זה השם, קיווינו לו. נגילה ונשמחה בישועתו. זאת אומרת, שם מפורש. וחשבתי שאולי יש מקום להסביר אלוקים, זה גימטריה, הטבע. אלוקים, בקריאת ים סוף התגלה שריבונו של עולם שולט על הטבע. שהטבע הוא לא בעל הבית, הוא לא עצמאי, הוא לא כזה שהוא עושה באופן טבעי, יש מציאות כזאת טבעית, יש מנהל את הטבע. יש בעל הבית על הטבע, ריבונו של עולם. וההופעה הזאת הייתה בשיא גדלותה, אחרי 10 המכות שהקדוש ברוך הוא נתן במצרים, שהם היו 10 שיעורים של אמונה, שיעורים גדולים כלליים, שיעורי אמונה. כפי שכתוב במכות, כן, וידעתם כי אני השם, וידע כי אין כמוני בכל הארץ, לדעת. כל מכה, מכה יש בלימוד. המכה של דם, וידעתם. תדעו, תראו את הדם, תראו את המהפכה הזאת שהקדוש ברוך הוא הופך מים לדם, ואתם אומרים את השם. ובמכת צפרדע, כי אין כמוני, בשלילה. זאת אומרת, יש מדרגה. הכרת השם צריכה להיות שמצד אחד אתה פתאום, או, יש ריבונו של עולם, רואה את השם, ותדבק בו, ואחר כך אתה מתעלה למדרגה יותר גבוהה, אבל הוא גבוה מהגבוה, אני בכלל לא משיג אותו. אני יכול רק לדבר עליו בצורה של אין כמו, לא יגיד מה הוא, רק אין. וככה זה חוזר עוד פעם, במכות.
וידעתם כי אני השם בכל הארץ, וידעתם כי אין כמוני בכל הארץ. לדעת, משיגים, אבל כמה אנחנו משיגים. רואים, אבל מה אנחנו רואים? גבוה מעל גבוה. 10 המכות, שיעורים באמונה. עכשיו, זה היה שיעורים כלליים. עכשיו שיעור כללי כפול 5, כפול 4, כפי שחזל אומרים לנו. 10 מכות היה במצרים, 50 מכות, 250 מכות על הים. כלומר, זה מעמד גדול של הופעה אלוקית מיוחדת במינה. כמו שאמרו חזל, נכון כי שחה מאז, הקדוש ברוך הוא כביכול, מאז ישיר, התיישב על כיסאו. כל העולם נוכח שיש ריבונו של עולם. הקדוש ברוך הוא היה מקודם. מאז ומעולם אתה. הוא היה מקודם. אבל מתי פגש העולם אותו באופן ברור, נכון כי שחה מאז. מדרש ממשיל את זה, כמו מלך קטן, מציירים אותו עומד, מלך גדול חשוב, מציירים אותו יושב. נכון כיסחה, כביכול ריבונו שלה מתיישב על כיסאו. וזה אולי אפשר לדקדק בדבר הזה. אמרנו שמה שראתה שפחה עלי עם לא ראה יחזקאל. יחזקאל ראה מעשה מרכבה. וכאן היו גם כמרכבות פרעה. מבריגה. יש כאן איזה חיבור בין דברים. הראייה הייתה כהנה וכהנה. יש מדרגות במרכבה גם כן. כאן היה מפגש מיוחד במינו, שהקדוש ברוך הוא שולט על הטבע. יש מדרגה עוד יותר גדולה. זאת המדרגה לעתיד לבוא. ואמר ביום ההוא, הנה אלוקינו, זה קיווינו לו ויושיענו, זה השם קיווינו לו. זה הופעה של שם, שם, שם הוויה. זה השם קיווינו לו, נגילה ונצמיחה בישועתו. זאת אומרת, יגיעו למדרגה כזאת של, שרואים את הקדוש ברוך הוא לא על ידי שהוא משנה את הטבע, אלא יראו בתוך הטבע הזה, יראו שזה כדאי, שריבונו של עולם עושה. לא צריכים את השינוי בשביל לראות שיש בורא עולם. רואים שהטבע לא, לא, הטבע זה איזה ריבונו של עולם. כל מה שקורה זה ריבונו של עולם. זה עניינה של השירה. שירה במדרגה העתידית שישירו. יש מדרגות של שירה. כל הבריאות אומרות שירה. יש פרק שירה. פרק שירה, כל בריאה ובריאה בעולם אומרת שיר. מה זאת אומרת? הצפרדיה יודעת לשיר, הצפרדיה דווקא שרה. אבל כל הבריאות, כל בריאה ובריאה אומרת שירה. עצם מציאותה זה שירה אלוקית. אתה רואה את פלא העולם, אתה רואה את הבריאה הזאת, והמציאות שלה שרה. המציאות שלה זה הופעה אלוקית. כל בריאה אפילו, בזוהר יש איזה ביטוי כזה, שבעצם שם הוויה מופיע בכל בריאה ובריאה. מדרגות, מדרגות בהופעת שם הוויה בעצמו. ואפילו כאילו מצייר את הדברים הללו, שבעצם כל בריאה ובריאה זה שם הוויה. כי כל המציא, מה זה שם? שם הוויה. שם זה הופעה, זה גילוי. כל בריאה ובריאה, גילוי שיש בורא. גילוי של פילי מעשה הבורא. רואים בריאות קטנטנות שבקושי רואים אותן, ואפשר בידיים לברות דברים כאלה. הן כל כך קטנטנות. ויש בריאות כאלה, ובריאות גדולות. ופילי פלאים, כל הבריאות בעולם, הם כולם מעשה פלא. והם כולם שרים. כולם שרות. כל הבריאות שרות, זה השירה שלהם. אפילו, כן, אפשר לשיר גם בלי לדבר. אפשר לספר גם בלי לדבר. השמיים מספרים כל אל, מעשה ידיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע עומר, ולילה אלי חווה ידעת, אין עומר ואין דברים בלי נשמע קולם. יום ליום יביע עומר, ואין עומר ואין דברים בלי נשמע קולם. איך הם מדברים? המציאות שלהם מדברת.
אתה רואה את השינוי של היום, התחדשות הימים. אתה רואה מחדש בטובו בכל יום תמיד. יום ליום מספר כבוד כל. השמיים מספרים כבוד כל. אתה מסתכל על השמיים ואתה רואה את הסיפור של כבוד כל. הם מספרים בעצם מציאותם. זאת אומרת, כל הבריאה כולה זה סיפור, סיפור גדול מאוד מאוד של כבוד, כבוד השם, ריבונו של עולם. כל בריאה ובריאה היא הופעת שם שמו, שמו יתברך. וכל בריאה שר. ואז חיברו פרק שירה. זאת אומרת, זה עניינה של הבריאה, לגלות את כבוד השם, לספר. ועיקר הבריאה זה ישראל, שהם מספרים את תהילת השם. זה המרכז של הבריאה, העיקר של הבריאה, והם מספרים בשם כולם. ויש ספר, מעבר יבוק. ובספר הזה, ספר הזה שעושה קצת במעבר מהעולם הזה להמשך שאחר החיים, והוא אומר, כל ברויי תבל תלויים בנשמת, בנשמת האדם, שהוא מלך עליהם בתחתונים, ועל ידו, בכוח חלקי נשמתו, מעלה את שירותיהם ותשבחותיהם לפני השכינה. וזה שאמר האדם הראשון לכל הנבראים, בואו נשתחווה ונכרע לפני השם עושינו. הפסוק שאנחנו אומרים בקבלת שבת. מי אמר את הדבר הזה? האדם הראשון אמר לכל הנבראים, בואו. עכשיו הוא נותן להם רשות, הוא בעצם השליח ציבור שלהם. בואו נשתחווה ונכרע לפני השם עושינו. כי בלעדו לא היה להם רשות להיראות לפני המלך השם. וזה הורדו בדגת הים, כלומר, האדם הוא כאילו מושל בכל הנבראים, במה הוא מושל? בזה שבעצם הוא המספר העיקרי של תהילת השם, כל הבריאות מספרים תהילת השם, אבל הוא נותן לזה ביטוי, הוא מוציא את הדברים מן הכוח אל הפועל. וזה אדם צריך לכוון, הוא אומר בזמירות, שאדם אומר, אז הוא צריך לכוון בשם כל הבריאה כולה, כאילו, הוא שר את שירת הבריאה כולה. אז אם כן, כל עם ועם יש לו מלאך ושר, והשר הזה הוא עומד לפני ריבונו של עולם ושר את שירת האומה שהוא שר שלה. אנחנו יודעים את זה, יעקב נאבק עם המלאך והמלאך מבקש ממנו, כך חז"ל מפרשים, מבקש ממנו לשחרר אותו, הוא צריך לעלות למעלה לשיר שירים, לשיר, הגיעה השעה, כבר הגיעה הבוקר, ויעקב אומר לו, לא מוותר לו, קודם תברך אותי, כי אם ברכתני, מחזיק בו, לא נותן לו ללכת, הוא צריך לשיר שיר. נדמה לי שראיתי באיזה מקום, כעת אני לא זוכר איפה, שמי שיודע לשיר את השיר של האומה, כל אומה, אז הוא בעצם בא, עושה את התפקיד שלה, אז הוא מתעלה עליה, אז הוא יכול לשלוט עליה. זה היה מרדכי. מרדכי היהודי, הוא ידע 70 לשון. הוא ידע את כל השירים של כל השרים. ולכן, והחשברוש היה מלך המלכים, כן, כאילו שלט בעולם. מרדכי שידע את כל 70 שלשון, את כל שפה ושפה של כל אחד ואחד, ידע איך, מה הם צריכים לשיר לפני ריבונו של עולם, והוא שר את השיר הזה, אז הוא התעלה עליהם, הוא נעשה מושל עליהם. על משה לה לחשורש, וממילא על כולם. זאת אומרת, עניינו של העולם זה להראות את כבוד השם, לשיר את שאתי, לשיר. ומי ששר, מי ששר שירה הכי גדולה, הוא בעצם
ממלא את התפקיד המרכזי, והוא בעצם כאילו מתעלה מעל כולם, לפי המדרגות שהוא מתעלה עליהם. אז אני חוזר לדבר הזה. אז על הים שרו ישראל את השירה הזאת של שליטה, רואים הקדוש ברוך הוא שולט על העולם. אז ישיר משה ונאי ישראל את השירה הזאת, ושרים שירה על השם, כי גאו גאה הסוס ורוכבו רמה בים. הטבע מתבטל, משתנה, הים נקרע, אחר כך הים חוזר לאיתנו, זה נס נוסף. יש ריבונו של עולם שולט על הטבע. לעתיד לבוא, העולם יתעלה, ישראל יתעלו עם מדרגה כזאת גבוהה, שהם לא צריכו לראות שינוי בטבע כדי לראות שריבונו של עולם מנהיג את הטבע. הם יראו כל דבר, הם רואים את השם בכל המציאות. היום הטבע הוא מסתיר את הנהגת השם. אבל לעתיד לבוא, ישראל יתעלו למדרגה כל כך זכה, שיראו שזה לא מסתיר, זה ריבונו של עולם. כל מה שנעשה כאן זה ריבונו של עולם. ריבונו של עולם, הוא מופיע כאן, הוא מתגלה בכל מעשה, בכל מה שקורה בעולם, הכל זה ריבונו של עולם. וימר ביום ההוא, הנה זה אלוקינו, זה קיווינו לו ויושיענו, זה השם קיווינו לו. כלומר, מדרגה של עוד יותר גבוהה של לראות ריבונו של עולם בכל המציאות. אולי המשך לזה, בהמשך הפרשה, אז יש לנו עוד איזה נס גדול מאוד מאוד, זה אמן. ויאמר משה, זה הדבר אשר ציווה השם מלוא העומר ממנו למשמרת לדורותיכם, למען יראו את הלחם אשר אכלתי אתכם. ויאמר משה אל אהרון, קח צנצנת אחת ותן שמה מלוא העומר מן. אומר בעל מאור העיניים, אנחנו מצ'רנוביל, שהתפקיד של שמירת העומר לדורות, זה לא רק היה לזיכרון, פעם היה, כשהיינו במדבר, 40 שנה אכלנו מן, והנה תראו, הנה המן נמצא עכשיו בצמצנת, תראו את הנס הגדול שהיה אז. שזה כמובן, לראות את הנס הגדול הזה, זה מחזק באמונה, כמובן. אלא יש כאן לימוד, לשים את המן בצנצנת, כאילו בכלי, ללמדך. קודם, בזמן שירד המן, ראית שהקדוש ברוך הוא נותן לך את האוכל באופן ישיר. ותלמד מזה, תשים את המן בצנצנת, ותלמד מזה שבעצם כל האוכל שאתה אוכל, כל הדורות, זה ריבונו של עולם נותן לך את האוכל. זה לא המן היה נס, ועכשיו יש טבע שאתה כאילו ניזון מהדברים הטבעיים. הכל בעצם ריבונו של עולם. הוא נמצא בתוך הטבע. הוא זן אותך, הוא מפרנס אותך. אמנם זה בא בדרך של השתלשלות, שהוא כאילו, הקדוש ברוך הוא גורם לגידולים שיגדלו וכו' וכו', ואתה לא רואה את זה כאילו באופן ישיר, אבל תזכור שבעצם ריבונו של עולם הוא נותן את זה. אז במבט ראשון נראה, אם היה הקדוש ברוך הוא נותן לנו מן כל השנים, היה עוד יותר מדרגה, מדרגה גדולה מאוד. אבל במבט שני, אז אפשר להתבונן שבעצם לבושים, כלים, שיש להם תפקיד כפול. צד אחד הם מכסים על מה שנמצא בפנים.
אתה שם דבר בתוך כלי, אתה לא רואה את מה שלפניו נמצא בפנים. אתה רואה רק את הכלי. הוא חוצץ בינך לבין התוך הפנימי שלו. הטבע הוא כלי, כלי שחוצץ לראות את רצון השם שנמצא בתוך הדבר הזה. כי כל דבר שנעשה בעולם זה הקדוש ברוך הוא מקיים אותו. אבל הטבע שהוא מסודר, שכאילו יש סדרי עולם, הוא מסתיר. ואתה לא רואה, אתה רואה את המציאות. אבל יש כלים שהתפקיד שלהם הוא לא, הוא לא להסתיר. התפקיד שלהם זה לקשט. אדם הולך עם בגדים יפים. חלק מהתפקיד של הבגדים זה להסתיר. יש דברים שצריך להסתיר. חלק מהבגדים זה לא לקשט. שאדם יראה יותר מושלם, יותר יפה. בגדים יפים עם תכשיטים. הם לא מכסים ומסתירים, הם מוסיפים יופי לשלימות. זאת אומרת שבמבט החיצוני אנחנו מסתכלים על הטבע ואנחנו אומרים הטבע מסתיר את מעשה השם. היינו רוצים לראות את מעשה השם שהוא לא יסתיר, רוצים לאכול מן, רוצים לראות את ריבונו של עולם במציאות. אבל במבט יותר גדול אז מבינים שבעצם הכלי הזה הוא כלי קישוט, הוא מוסיף עוד על היופי של ההופעה האלוקית, שהקדוש ברוך הוא מופיע בטבע, והטבע הוא, ומופיע בכל התהליכים שמתרחשים בכל המציאות הגלויה הזאת. והלבושים האלה הם בעצם לבושים שמוסיפים עוד הדר להופעה האלוקית שבתוך המציאות. וזה המזון שבארץ ישראל. בארץ ישראל הפסיק המן, כי הפירות של ארץ ישראל הם קדושים, לא צריכים מן. זאת אומרת, לעתיד לבוא, ישראל רואים את ריבונו של עולם מופיע בתוך כל המציאות, ומרומם את כל, וכל המציאות כולה היא בעצם הופעה אחת גדולה של ריבונו של עולם. נוסיף עוד איזה נקודה נוספת מדברי הרב בפרשה. והיה אם שמוע תשמע כל השם אלוקיך. שמוע תשמע. אומרים חז"ל, אם תשמע בישן, תשמע בחדש. ואומרים חז"ל, יש כאן דבר, כאילו זה חידוש. כלי מחזיק ברכה, כל, בדרך כלל, כלי שריק יכול לקבל תוכן. כלי מלא, אי אפשר כבר למלות אותו, אבל בחוכמה, אז אדרבה, כלי מלא מקבל שמוע, אם אתה מקשיב ואתה לומד ואתה לומד, אז תקבל עוד. אומר הרב, אם שמוע, אם אתה תשתדל לבצות את כל הכוחות שלך בעבודת השם, והגעת עד המקסימום, אז תשמע, אז הקדוש ברוך הוא נותן לך כוחות חדשים. כל עוד שאדם לא מיצה את כל הכוחות שלו, אז הקדוש ברוך הוא לא צריך לתת לו כוחות נוספים. אבל אם אדם באמת מיצה את הכוחות, השתדל בשקידת התורה, השתדל בהבנה גם באיכות של הלימוד, גם בכמות של הלימוד, ובאמת ממצה את הכוחות שלו ומשתדל כפי שהוא יכול, לא יותר מדי. גם זה אסור, אבל לא פחות מדי. משתדל כפי כוחותיו. אם שמוע, אתן לך הקדוש ברוך הוא כוחות נוספים. אם שמוע, תשמע. פירוש נוסף, אומר הרב, אם תשמע בישן, תשמע בחדש. הכוונה היא, האדם ישן, הוא כבר מכיר. הוא לא כל כך אוהב לחזור. הוא יודע. מתעניין בדברים חדשים, נשמע עוד דברים חדשים, עוד דברים חדשים. אז אם היחס שלך לדבר השם, שכאן אתה נפגש עם דבר השם, היחס שלך לדבר השם, דברי קדושה, דברים עליונים, נפלאים,
אז אתה אוחז בהם כל הזמן, אתה חוזר עליהם, אתה לא עוזב אותם. אם תשמע, אם אתה ניגש לתורה מתוך קדושה, מתוך הכרת הערך הגדול של, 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 של עניינה של תורה, אז אתה גם תזכה להבין את הדברים. זאת אומרת, אדם יש לו, יש לפעמים התעניינות בלימוד, יכולה להיות אחת מצדיקות. אדם לומד תורה כי התורה היא קדושה, כי התורה היא עליונה. אדם, יכול להיות אדם לומד תורה, זה מעניין. הדברים בעצמם הם מושכים, הם מעוררים, הם דברים מעניינים. כן? אז אם שמוע, אם אתה ניגש לתורה מתוך קדושה, אז גם ההבנה תתפתח ותחזיק מעמד גם. אם הגישה הבסיסית היא חיצונית, רק סקרנות, לדעת, אז זה דבר מאוד מעניין, כלומר מפתח את המוח, זה דבר, אתה אוהב לשמוע דברים חדשים, דברים מעניינים, אז זה לא יחזיק מעמד. השורש צריך להיות חיבור אל התורה מתוך קדושתה של התורה. ואז שמוע, תשמע. אנחנו נכנסים משבוע חדש. אני כבר כמה פעמים אמרתי שיש אתר לשקוד על התורה במוצאי שבת. ראיתי גם אחרונים מדברים על זה. יש אתר גם בשבת, וגם יש לי חידוש נוסף להגיד לכם. גם ביום ראשון, בשעה בבוקר, בתחילת הסדר, גם כן יש אתר ללמוד. יש כאלה ש... עושים ההפך מהסדר. כל יום, כל תחילת שבוע, צריכים להגיד עכשיו, התחלה יותר גדולה, התחדשות של שבוע. והיצר הרע, הוא אומר, את השבת, יצאנו העניינים, לאט לאט, מבזבזים את הזמן במוצאי שבת, ואחר כך גם בבוקר, יום ראשון, קמים במאוחר. במקום שדבר יום ראשון זה היום הכי, שצריכים לקום במוקדם, זה התחלה, התחלה חדשה. אז שמעתי שמתירים ללמוד ביום ראשון, אפילו בשמונה וחצי גם כן. לא כל הפרחים, אבל כן. אז שיהיה לנו שבוע טוב ומבורך, בעזרת השם, של שקידה ועלייה בתורה.